כאן חברת EduPlaying, זה הפלנטריום האינטראקטיבי. מה שאתם רואים כאן זה בעצם פלנטריום שמבחוץ אפשר לטפס עליו, ומבפנים זה גם פלנטריום וזה גם כיתה בשביל בחוץ. בואו ניכנס. כאן אנחנו בתוך הפלנטריום, אתם רואים שכל הקונסטלציות של הכוכבים הם מצוירים על התקרה, ואיפה שיש את הכוכבים יש חורים, ככה שהאור של היום נכנס לתוך הכיפה. זה ממש נותן הרגשה של פלנטריום, ובנוסף לזה יהיה כאן אודיו, זאת אומרת כל מיני סיפורים על הכוכבים, על בריאת העולם, שזה עובד על אנרגיה אקולוגית. חוץ מזה, הפלנטריום הוא גם כיתה בשביל בחוץ. יש כאן ספסלים, כן? ואתם רואים שיש מקום בשביל כמעט 30 תלמידים. אז אפשר לשבת כאן ולעשות כיתה בחוץ. ככה, וכאן יש לוח שאפשר לכתוב עליו עם גיר. זה הפלנטריום, ואני מזמין אתכם ליצור קשר איתנו ולראות אם אנחנו יכולים לשים פלנטריום אצלכם. תודה רבה.